אני אינה מחוץ לארץ, נלדקי. נלדקי. זאת אומרת, עם אמא שלי. גלדקי אינה... אני אינה מפרס, פרס, קורדיסטן. דוקא עיר קורדיסטן, עיר קורדיסטן, בוקן, קוראים בשם שלה, קוראים בוקן. בוקר. ואבי גלדקי ליין, ואבי אמא דקי בתניהיה. אז אנו אחוני, ביחד יח גלדקי. אחני יח שער עליה. דוקה אוהלים מלובחן, אוהלים מוחתהו. קשה להם היה. למה? בלי בעל בא, בלי בעל בא. קשה לבקע דקי. טוב, אני אומר, אנו דקי, אחוני לך, גל דקי יך, גל בבי ליך. בבי בתניה יהיה, בתניה קמה תרשני בדרגה. תרשני בזרגה הוא יהיה. טוב, גלדקי יגן, פעמי לאיזוון, פעמי יחיני מלולן שער עליה. תיארה מלו, תיארה יח. שער עליה. טוב, שם שמו אותנו אוהלים וזה ואוהלים. צ'אדר. צ'אדר דוקלווה, אוהל. צ'אדר דוקלווה, קשה לתדקי. קשה תדקי, קשה לי. שונגה, לא יגל גורב, קשה, בתניה קשה לבחב. בתניה קשה לבחב. נשא רואה, מושב. נשא חטא רואה, אחראי ראשון נשא קורדה. מירו גם עושה פטיש, אדמה ישרה. ערה ישריה. כלן, חזלו שתחכה מירו, כלן לך, גלך מושב הבא. אמנו בקדוקה. המשל מירו. מירו אמש כחוניה, אמש כחוניה, זה דקי. ברא, באבי יהיה מחוז לארץ. יהיה להג דקי. דקי מירה תמה שכלוך לא מבטקה, תמה לא יתגלן. מירה מה כן עלי אינה. אני זוכר, אני גתי הרכה לי, אני הייתי במטוז, אני אספר. אני גתי הרכה לי, אני כמנהווה. אבי אתקה, אתה באבי, אבא שלי במטוס, אחר, הוא יבוא. אני הייתי אומר, לאמא. כל פעם צועקים. הייתי אומר, אתה באבי, אתה באבי במטוס. צ'אדרי, אילו בחן גדוקה, צ'אדרי, אני מספר אוהל. שדרי ולובחן. מאי ליטווה, מאי. מים לא היה. לא מים לא היה. אז קשה לי. מאי בתניה איזה חבק מחווה. מאי ליטווה, חוברזים יהיה ליטווה, חטא ליטווה. איזה ליטווה. יבש אלה. ארתה ברזי מחטא וילו, לעד לעד קלחי, לחשתי לעד לעד. טוב, עבודה זה ליטווה, עבודה. לאבא לא היה עבודה. ליטווה פרנסה רבה ליטוואנן.